היה לי חלום שנהיה יחד עד היום, שנגיע עד הלום, מין תמונת ניצחון. אבל בסרטים הכל מתאים, היא נוסעת רחוק והוא רץ לשדה התעופה לבקש שתחזור. אז איפה אני ואיפה אתה? בסרט שלנו זה לא מה שקרה, אצלנו זה רק אגו ועמידה. איבדנו שליטה והכל נשאר בגדר חלום. אני יודעת כבר שזה לא רלוונטי, אבל תדע שמעולם לא אהבתי. בטח זה לא נשמע לך אמין, זה היה תלוי רק בי, היינו במקום אחר. היה לי חלום שנהיה יחד עד היום, שנגיע עד הלום, מין תמונת ניצחון. אבל בסרטים הכל מתאים, היא נוסעת רחוק והוא רץ לשדה התעופה לבקש שתחזור. אז איפה אני ואיפה אתה? בסרט שלנו אצלנו זה רק אגו ולמיטה, איבדנו שליטה והכל נשאר בגדר חלום. אז איפה אני ואיפה אתה? בטח איתה יותר קל להתחיל משהו חדש, זה יחזור שוב כמו בומרנג. אז מה הפואנטה? סתם עוד אחד עם אופי חלש. אז איפה אני ואיפה אתה? בסרט שלנו זה לא מה שקרה, איבדנו שליטה, כל נשאר בגדר חלום. יותר קל להתחיל משהו חדש.